איזה מחשבה, אין דבר כזה פתאום הרגשתי טוב, מה זה פתאום הרגשתי טוב? כן, אבל זה במאה אחוז, אין דבר כזה ופתאום הרגשתי טוב, לא, אתה בדיוק למה הרגשתי טוב, אתה בדיוק למה הרגשתי רע, אתה בדיוק את הסיפור. אז כאילו, הוא מודע לתהליכים שקוראים כל הגוף. נכון, לא בגוף, אתה יודע? בגוף אין לי מושג מה קורה. לא חשוב, בגוף זה עוד מעט, עוד מעט תזרוק אותו. מישהו עליי, אבל בתודעה זה אני, אני מודע למה שקורה, אתה יודע, בדיוק, בדיוק למה ככה, בדיוק למה ככה, בדיוק. אבל באופן מוחלט אני לא יודע שום דבר. זאת אומרת, אני יודע למה רציתי, אני יודע בדיוק למה רציתי, ואני יודע בדיוק למה לא רציתי, אבל אם אני מסתכל עליו באמת, באמת אין לי מושג שום, אני לא יודע למה רציתי, לא יודע האם רציתי. כאילו ברזולוציה העמוקה ביותר, אני לא באמת יודע למה רציתי, אני אפילו לא יודע שרציתי. אבל ברזולוציה החיצונית יותר, אני יודע בדיוק, עכשיו מי שאין לו את הרזולוציה החיצונית, גם אין לו את הפנימית. אתה הבנת? יש דוגמה, רצית משהו, אתה יודע למה רצית את זה? לא יודע. אם אתה לא יודע למה רצית את זה, כאילו בגשמיות, אם אתה לא יודע למה רצית את זה, אתה לא תוכל להגיע לעומק של אני לא יודע אפילו אם רציתי את זה. זה חלק מהחוליות. כן, וקודם כל אני חייב לחשוף את הרבדים החיצוניים, לדעת בדיוק למה רציתי את זה. ובתוך הבדיוק למה רציתי, אם תיכנס עוד פנימה, תגיד ללא יודע אם רציתי בכלל. מה הבנת? מסביר. הבנתי שיש איזה סוג של חוליות, שאתה צריך לחשוף אותן, כמו רזולוציה. יותר כמו שתיכנס בפנים יותר, אז הדיוק יותר גבוה, אבל מתחילים בהתחלה בחוליות הפשוטות להבין, המודעות, יש כמו מעגלים, ניקח את זה כמו מעגלים כאלה שמצטמצמים, מצטמצמים, מצטמצמים, אז יש את ה... נניח את הסיבות, דוגמה לרצון שלך במעגלים מסוימים, אז אתה צריך להיות מודע למעגל הראשון, אחרי זה למעגל הפנימי יותר, ניכנס ממש ל... להיות מודע לכל חוליה וחוליה. העניין הוא שאנשים מאמינים למה שהם יגלו בסוף. הם מאמינים שבסוף הם לא ידעו. הם כאילו עושים את הדילוג. הם עוד לא מבינים מה הם רוצים בכלל פה, הם כבר יודעים שהם בסוף לא רוצים שום דבר. זה סוג, זה נקרא, קוראים לזה אמונה. אמונה, הוא מאמין שבסוף הוא לא ימצא שום דבר, והוא כאילו מצליח להזדהות עם מה שהוא חושב שהוא יגלה בסוף. או מה שנקרא התנוצצות. התנוצצות, כאילו הוא רואה נצנוץ של אני לא רוצה שום דבר, והוא מזדהה עם התנוצצות הזאת, עם הנצנוץ הזה. אני רוצה להגיד עוד משהו. כן, לא, אבל זה לא עוצמתי. אבל אם אתה עושה את העבודה היסודית, למה אני עכשיו רוצה את זה? למה? לא מרגע, אבל בסוף זה לא משנה. מה, אתה כבר בסוף? אתה רואה, אתה מאמין שזה כך בסוף. כאילו, קודם כל תבין את הבסיס בכלל. תבין מה קורה לך. ומשם אתה פתאום תגלה עוד רובד של הכלום. כאילו, אתה לא יכול להגיע לכלום לפני שהגעת לאטומים, נגיד. אתה יכול להגיד, לא, אבל בסוף זה כלום. מה עם האטומים? את האטומים פגשת בדרך? לא, לא ראיתי. נגעתי לכלום ישר, אי אפשר. כן, מה אתה אומר? אני אגיד שעצם זה שאת המודעות הבסיסית הזאת שאתה מדבר עליה, שאלות, אתה יודע, אפילו לא נגיע לכלום. עצם זה שאתה... מתרגל את זה, בוא נגיד, בודק את זה. סתם, דברים בסיסיים. דברים בסיסיים, זה כבר... למה אתה רוצה לשבת במשרד פה ולא פה? למה אתה רוצה לשמוע מוזיקה כזאת ולא מוזיקה כזאת? למה באותו רגע רצית להנמיך את הווליום או רצית להגביה אותו? למה הכרית, למה הפכת אותה? למה השמיכה סידרת אותה מינה ולא שמאלה? כל דבר, למה? למה החלפת ערוץ בטלוויזיה? למה פה צחקת לפה בחיטה? אתה לא יכול לדעת רק בסבירות. מה שאתה אומר זה בסבירות ובוודאות. אתה אומר משהו, בהסתברות. יפה. אז אני בוודאות אומר לך שאתה יכול לדעת בוודאות. יכול להיות שהתהליך של החקירה בסוף יביא אותך לשאלה מסוימת. הוא בסוף יביא אותך לוודאות של 100%, של מחויב המציאות, ואז את זה נהפוך ללא יודע. רק השאלות. בתוך החוקיות. כל האפשרויות. מה? רק כשתגיע ממש לסוף. נכון, אבל רק כש... שבדרך זה עדיין לא לסוף. נכון, כשיש ואין הם אחד, אז אני לא יודע שום דבר. אני לא יודע למה זה קרה, כי יש ואין זה אחד. אולי זה הסיבה. יפה. אבל עד שהגעתי ליש ואין זה אחד, יש רק סיבה אחת. כאילו, יש איזה מסלול שבסוף הוא שניהם. אבל הוא כרגע, מה שהוא הביא סיטואציה מסוימת, אני לא חושב שכרגע... הוא הביא מצב שהוא חווה רע, ופתאום הוא הרגיש טוב, הוא לא יודע להסביר למה. הסיבות האלה הוא סוגל לדעת, הוא יכול לדעת בהסתברות מסוימת למה... לא, הוא יכול לשער, ברור. למה הסופה הזאת יותר נעימה מזאתי, אבל זה... לא, אבל אני לא פה... רגע, אבל לא, לא, שנייה. הוא היה מצב שהוא הרגיש רע, קרה משהו, הוא הרגיש טוב. הוא לא מבין למה פתאום הרגשתי טוב, מה קרה? אני מסביר לו, בוודאות שקרה תהליך שכלי בתוך המוח שלך. היה טוב או רע,
פירושו היה שכל. היה שכל, פירושו היה איזה שכל שהתחלף. עכשיו, אם ביוגה אתה תתרגל למה אני עושה, למה אני רוצה, למה הוא אמר, למה תבין, אז בזמן אמת אתה גם תבין איזה שכל להתחלף אצלך. זה קשור להגיע, באמת לרמה הכי גבוהה שאפשר להגיע בשיטה. ואחר כך, אחרי שתבין ב-100% את הדת הזה, אחר כך נתן לך עוד צעד אחד קדימה, שאתה לא תבין שום דבר. הבנו את הנושא? לא הבנו אותו? אני? אתה הבנת אותו? לא הבנת אותו? מה, אני הבנתי? לא משנה מה, משהו, יש משהו שהבנת? טוב מאוד.